That saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind. שרה, תפתחי את המיקרופון. תודה רבה. מצוין. בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה מהקורסה עם יד יצחק בן צבי, כאן בזום ובשידור חי בדף הפייסבוק שלנו יד יצחק בן צבי. בוקר טוב, נעים מאוד, שמי שרה פרי, אני מנהלת השיווק ביד יצחק בן צבי, שמחה לפגוש אתכם מדי בוקר כאן איתנו בהרצאה מהקורסה, המיזם החינמי, שמביא אליכם הביתה את החוקרים לחצי שעה של עניין והנאה. אתם בקורסה בבית, אנחנו כאן ביד יצחק בן צבי. ואני רוצה להזכיר לכם לפני שנתחיל, שהשבוע יש לנו שבוע מיוחד, ההרצאות התקיימנה רק שלושה ימים, אתמול, היום, ויש לנו גם הרצאה מחר. אנחנו כאן עם דוקטור אנסטסיה קשמן, תכף נתחיל בהרצאה. מחר תהיה לנו הרצאה נוספת שלישית ואחרונה במסגרת שיתוף הפעולה עם הרשות הלאומית לתרבות הלדינו. ההרצאה מחר תהיה על הגירת יהודי מרוקו הספרדית עם דוקטור אביעד מורנו. אז אתם מוזמנים להצטרף אלינו. בשאר ימות השבוע אנחנו נתכבד להצטרף לכנס ימי ירושלים, הכנס החמישי. הכנס הזה יעסוק בהמשכיות ושינוי בתולדות ירושלים, חגיגה לכל אוהבי ירושלים, עם מיטב המרצים, החוקרים והמדריכים. את הכנס אנחנו נתחיל ממש מחר, ביום שלישי, ה-30 ביוני, בשעה 4, באירוע חגיגי לכבוד השקת ספר ירושלים, כרך ימי הבית השני, כרך שרבים ציפו לו. אני, אמרתי. אה.
הכרך הזה, אגב, הוא בעריכת ישעיהו גפני, רוני רייך ויהושע שוורץ, והוא מאגד, הספר הזה מאגד איזו כמות עצומה של נתונים, שכולם יחד נותנים בידי החוקרים את האפשרות לשחזר בפירוט את דמותה של ירושלים בימי הבית השני, את אורחות החיים בה, והם נפרסים בספר לראשונה בפני הקורא, בהתבסס על המחקר ההיסטורי והארכיאולוגי המעודכן ביותר. לכבוד כנס ימי ירושלים, הספר זמין לרכישה, במחיר מיוחד של 131 שקלים בלבד, מוזמנים לרכוש בחנות הספרים שלנו 539-8833, ובאתר האינטרנט, בימים, זה קורה מחר, יום שלישי, בימים רביעי וחמישי, שפע של הרצאות, משעות הבוקר עד אחר הצהריים, כנס ימי ירושלים, מוזמנים להצטרף בהרשמה, אבל ללא תשלום, ביום שישי, אנחנו נקיים שלושה סיורים בירושלים, הסיורים האלו כבר מלאים, אולי לאחד מהם נותרו מקומות אחרונים, אתם מוזמנים להתעדכן בדף האתר, באתר שלנו, בדף הכנס. ובשבוע הבא אני מזכירה לכם מיזם הרצאה מהקורסה, עובר למתכונת מעט שונה, אנחנו נפגשים בשני וחמישי, במהלך חודש יולי, ניפגש לשתי הרצאות בשבוע, מוזמנים להצטרף אלינו, אבל כדי שלא נחסר יותר מדי, גם אתם תחסרו לנו, ולכן אני מזמינה אתכם להצטרף לאחד מקורסי הקיץ שלנו, בשבוע הבא, כבר בשבוע הבא אנחנו נתחיל עם הקורס לא הולכים בתלם, הוא ייפתח בשבוע הבא ביום רביעי, זה כמובן קורס בזום, ובו אנחנו נספר על קבוצות שלא הלכו בתלם בזרם המקובל של היהדות, עם מרצים נהדרים שאת חלקם כבר הכרתם, פרופסור רחל אליאור, דוקטור משה יגור, פרופסור בנימין בני בראון ופרופסור ישעיהו גפני, ארבעה מפגשי הרצאות במחיר של 100 שקלים בלבד. בשבוע שלאחר מכן התווספו לנו עוד שני קורסי ערב, גם הם בזום, קפה אלתרמן, לציון 110 שנה למותו, בהשתתפות השופט דוקטור מנחם פיטלשטיין, פרופסור תמר וולף מונזון ופרופסור דן לאור, שגם אותו הכרנו כאן, והצטרף אליהם קורס נוסף, נפתח קורס נוסף, בין המצרים, על חורבן ועל תקווה, במדרש, באגדה ובארכיאולוגיה, עם פרופסור יאיר זקוביץ', פרופסור אביגדור שנן ודוקטור דורון סערבי. אתם מוזמנים להצטרף, הקורסים האלה הם שלושה מפגשי הרצאות, במחיר של 80 שקלים בלבד. ועכשיו, אחרי כל ההקדמה הזאת, אני רוצה לעבור את דוקטור אנסטסיה קשמן, שהיא חוקרת אומנות נוצרית, כבר נמצאת איתנו כאן, חוקרת אומנות נוצרית בארץ הקודש, ומרצה באוניברסיטת תל אביב. וזו הזדמנות גם לומר, אנסטסיה, שאת מרצה בהתמחות לנצרות, למי שלא מכיר, אנחנו מדי שנה מקיימים ביד יצחק בן צבי התמחות בנצרות למורי דרך. השנה, לכבוד הקורונה, או לרגל שנת הקורונה, ההתמחות הבאה, תארך ממש בחודש יולי, 14 ימים של לימוד אינטנסיבי בנצרות, אבל כיוון שזה בזום השנה, ההתמחות הזאת נפתחת לציבור הרחב. אנסטסיה, את בטח מכירה את התופעה שרבים אנשים שאינם מורי דרך ושוחרי נצרות רוצים להצטרף להתמחות, אז השנה, בפעם הראשונה, יש לנו הזדמנות לצרף לזום גם כאלה שאינם מורי דרך. ההתמחות בראשותה של עסקה רני, וגם אנסטסיה, שאותה כבר נפגוש בעוד רגע, מלמדת בעצם את כל מה שקשור לאומנות נוצרית, וכפי שתראו, היא עושה את זה בידע רב ובחן רב. אז אנסטסיה, תודה רבה שהצטרפת אלינו להרצאה מהקורסה, והמיקרופון שלך. תודה רבה, תודה רבה, שרה. אני מקווה שאתם שומעים אותי ורואים אותי. שתי מילים על התמחות בנצרות. אני לא בן אדם לגמרי אובייקטיבי לגבי הקורס הזה, כפי שאתם מבינים. אני אגיד רק דבר אחד, אני באופן אישי נורא שמחה שיש לי הזדמנות לראות את הקורס הזה מההתחלה ועד הסוף, כן? כי בדרך כלל אין אפשרות כזו, באים והולכים, והשנה אין כל כך סיורים בגלל קורונה, אבל יש את כל, יש כמות מוגברת של הרצאות, ומומלץ ביותר למי שיש לו עניין בנצרות, זה מתנה מהשמיים. והדבר היפה בקורס הזה, שמלמדים אותו גם חוקרים ישראלים, כמו עסקה וכמוני, אבל גם הרבה אנשי כנסייה, וזו הזדמנות בעצם לפגוש את הצד השני, לא כפי שאנחנו מבינים את זה, אלא כפי שהם בעצמם רוצים שאנחנו נבין את זה. וכמובן שאנחנו מסתכלים על זה מהצד שלנו, אבל אין הרבה הזדמנויות כאלה. זאת אומרת, אני מאוד מאוד ממליצה לקורס התמחות נצרות, כל מי שקצת מכיר ומתעניין ויודע שזה מעניין, זה קורס אינטנסיבי, קשה, אבל מומלץ ביותר. נכון, ואולי שכחתי לומר, אולי זה המקום לציין,
שלמי שרוצה לשמוע פרטים נוספים, אנחנו נקיים בשבוע הבא, ב-7 ביולי, ערב פתוח ומפגש עם עסקה הרני, ראשת התוכנית, והיא תיתן גם הרצאת מבוא, וגם זאת תהיה הזדמנות באמת לשמוע על ההתמחות, שהיא התמחות נהדרת, נפלאה, ובעצם הקורס המעמיק ביותר, ככה, שלא במסגרת אוניברסיטאית, לקהל הרחב, להעמיק את הידע על רזי עולם הנצרות. בהזדמנות זו גם שכחתי לומר שיש לנו השבוע, ביום רביעי, ערב פתוח עם קורס מורי דרך, למי שיש אנשים שזה חלומם, אז הקורונה לא צריכה להפריע, מי שרוצה להגשים את חלומו הוא להצטרף לקורס מורי דרך של יד יצחק בן צבי, לאור הביקוש פתחנו מועד נוסף עם רכז הקורס הנפלא ארז ברטמן, מוזמנים להכיר אותו בערב פתוח שיערך ביום רביעי הקרוב, הראשון ביולי, בשעה 8 בערב, מוזמנים לעקוב אחרי הפרסומים שלנו, ועכשיו אנסטסיה גמרנו עם ההקדמות, ואני מעבירה לך סופית את רשות הדיבור, ורק נאמר שמי שרוצה לשאול שאלות לאנסטסיה יכול להעביר אותם בצ'אט, הצ'אט לא גלוי לכולם, כי אנחנו לא רוצים גם להפריע להרצאה הקולחת של אנסטסיה, הצ'אט מועבר אלינו, אנשי יד בן צבי, אנחנו נעביר בסוף את השאלות, מי שצופה בנו בדף הפייסבוק מוזמן לכתוב שאלות בתגובות בדף הפייסבוק, וגם לשלוח לנו את כתובת המייל, כך נוכל לצרף אתכם לרשימת התפוצה שלנו. אנסטסיה, בבקשה. יופי, טוב, אז בוקר טוב לכולכם, שמי אנסטסיה קשמן, אני מלמדת באוניברסיטת תל אביב, וההתמחות שלי זה אומנות נוצרית באירופה, ובשנים האחרונות גם בארץ הקודש. נושא ההרצאה שלי היום, זה רגע אני צריכה לעשות לכם שייר סקרין, זה יעזור לראות מה אני מרצה לכם היום. אתם רואים את המסך שלי? רואים את המצגת? רואים אנסטסיה, זה בסדר. יופי. מה עושה פאולוס בין 12 השליחים? ומי שלא יודע מי זה פאולוס, תכף תדעו. הרצאה קצרה לכבוד חג הקדושים פטרוס ופאולוס, ואני רוצה לפתוח את ההרצאה שלי ביחולי חג שמח. כשחיפשנו מועד להרצאה הזו, פתחתי לוח שנה קתולי, ומצאנו שהיום יש חג הקדושים פטרוס ופאולוס, וחשבנו שזה הכי מתאים להרצאה מסוג זה. אז חג הקדושים פטרוס ופאולוס שמח, ובואו נצא לדרך. אני משתדלת מאוד להראות לכם בעיקר יצירות מהכנסיות בארץ, אבל מדי פעם, ואתם תבינו גם למה, יש יצירות מכנסיות אחרות. אז התחלנו. רגע, רק תתחיל בבקשה איתי. הנה, כשאנחנו נכנסים לכנסיית גיאורגוס הקדוש בכפר קנה, איפה שלפי המסורת הנוצרית, היה נס החתונה הראשון של ישו, יש מסך האיקונות שמפריד בין אזור המזבח לבין אזור של קהל המאמינים, קיר שנקרא איקונוסטזיס. ועל איקונוסטזיס כשמו הוא עומדות האיקונות, מחוברות האיקונות, וכשאנחנו מתקרבים לאיקונוסטזיס, אנחנו רואים בין יתר האיקונות בשורה העליונה תיאור בעצם של השילוש הקדוש עם מספר דמויות, שאם אנחנו סופרים אותם, 1, 2, 3, 4, 5, 6 מכל צד, אנחנו מגיעים למספר 12. וכשאנחנו מתקרבים יותר קרוב, אנחנו גם רואים את השמות של הדמויות האלה, ואנחנו יכולים לקרוא לוקס, ברטולומאוס, מרקוס וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, אנחנו מבינים גם מספר 12 וגם השמות, נותנים לנו הבנה שמדובר בעצם ב-12 השליחים של ישו. כל מי שלא יודע מי זה, אנחנו תכף נגיע להסבירים. כשאנחנו אבל מתקרבים למרכז היצירה, שמרכז האיקונוסטזיס, אנחנו רואים שהדמויות של שני צידי השילוש הקדוש, כפי שהוא מתואר כאן, הם שתי הדמויות האלה, הדגשתי אותם בצבע, ואנחנו יכולים גם להסתכל עליהם וגם לקרוא את השמות, אנחנו רואים שמי שמתואר כאן זה פטרוס, אגיוס פטרוס ואגיוס פאולוס, הקדושים פטרוס והקדוש פאולוס, והעמדה של פטרוס ופאולוס בשורה של 12 השליחים זה דבר שכיח, זאת אומרת אני מראה לכם עוד דוגמה אחת לפחות, כנסיית הצלב הקדוש בירושלים, שוב פעם איקונוסטזיס, קיר האיקונות, וכאן בשורה העליונה אנחנו שוב פעם רואים את 13 מדליונים, זאת אומרת 12 השליחים ובמרכז ישו, ואנחנו כשמסתכלים על שתי הדמויות האלה, אין לנו כאן כתובות, זאת אומרת לא כתוב פטרוס ופאולוס, אבל אם אנחנו מסתכלים עליהם מקרוב, אנחנו
מיד מבינים שמדובר בפטרוס ופאולוס. אומנות נוצרית בכלל נורא אוהבת לדבר בנוסחאות, ואחת מהמטרות של לימודים בחוג לתולדות האומנות זה ללמוד את הנוסחאות האלה. אז מאז התקופה הנוצרית הקדומה, שזה פחות או יותר מהרביעית לספירה, הופיעו נוסחאות של פטרוס ופאולוס, ולא רק זה, הנוסחאות האלה הופיעו לפני שהופיע בעצם הנוסחה הסופית של תיאורי ישו, אנחנו נראה דוגמה אחת בהמשך. ומה היה הנוסחה החזותית לתיאור פטרוס ופאולוס? כאן האיקונוסטזה של מאה ה-19, ממשיך את המסורת של מאה הרביעית. פטרוס מתואר בדרך כלל כאיש בעל שיער סיבה, שיער קצר, אפור, זקן אפור לבן, הוא לבן, הוא אפור לבן, קצר ושפם, מאוד שופע. בדרך כלל הוא יחזיק גם מפתחות, כפי שאתם רואים כאן ביד ימין, תכף נסביר למה. ואילו פאולוס מתואר בדרך כלל כמה שנקרא בעל מצח גבוה, זאת אומרת, יש לו מצח שעוברת לקרחת, לפעמים יש כאן איזושהי ציצית כזו של שיער על המצח, השיער שלו הוא חום בדרך כלל, ואז יש לו זקן חום ארוך ושפם חום ארוך. והוא בדרך כלל יחזיק חרב, שתכף אנחנו גם ננסה להסביר למה. זאת אומרת, זו הנוסחה של פטרוס ופאולוס, וכשאנחנו מסתכלים על נוסחאות אחרות, אנחנו בעצם נראה שגם לאורך התקופות הנוסחה הזו נשמרת, וגם כשאין שם אנחנו יכולים לזהות אותם די בקלות. עכשיו, השאלה שלי, למה בכלל אני שואלת את השאלה הזו? למה השאלה הזו צריכה להפריע לנו? מה הוא עושה פאולוס בין 12 השליחים, כשהוא בעצם מתפקד כבן הזוג מול פטרוס? בשביל זה צריך להבין קודם מי זה פטרוס ומי זה פאולוס, ומי הם 12 השליחים, אנחנו נעשה את זה ממש ממש בזריזות. פאולוס, מי זה פאולוס? סליחה, פטרוס, פטרוס הקדוש כמובן, אנחנו מתחילים מפטרוס, מי זה פטרוס? המקום טוב להסביר על מי זה פטרוס, זה בציורי הקיר של כנסיית 12 השליחים בכפר נחום, שעכשיו שבוע קודם עסקה רני נתנה הרצאה נפלאה על ההרצאה הזו, מי שלא שמע רוצו לאתר היוטיוב ובאתר אינטרנט ופייסבוק גם מופיע ההרצאה הזו. מי זה פטרוס? פטרוס הוא בעצם התלמיד הראשון שישו קורא לו להצטרף אליו, הוא פטרוס, ואתם יכולים כבר לזהות אותו די בקלות, ואחיו אנדריאס, כן? הם היו דייגים בכנרת, ישו מגיע לכנרת וקורא להם, הוא אומר, תפסיקו להיות הדייגים של הדגים, תהיו הדייגים של האנשים, של נשמות של האנשים, והם בעצם שני התלמידים הראשונים שמצטרפים אליו, אחר כך הוא אוסף סך הכל 12 התלמידים, ובעצם פטרוס כל הזמן עם ישו מלווה אותו בכל מקום שהוא הולך, צילומים וציורי קיר של כנסיית 12 השליחים, אתם יכולים לראות אותו. כל פעם שאתם רואים ישו עושה איזשהו נס, תסתכלו מאחורי ישו עומד פטרוס. ישו ופטרוס, ישו ופטרוס. הוא כל הזמן, הוא צמוד לישו, וגם בגלל שהוא היה הראשון, כן, הוא תמיד יש לו מעמד בחורה בקבוצה של 12 השליחים. אם תספרו, אתם רואים בצד שמאל את ישו בצד ימין את קבוצה של 12 השליחים, ספרתי, הם 12, פטרוס עומד בקדמת הקבוצה, פאולוס לא נמצא כאן, זאת אומרת, לא שמענו על פאולוס, פאולוס הוא לא בין 12 השליחים שהולכים יחד עם ישו. עכשיו, למה פטרוס עומד בעצם לפני כולם? יש לי זה גם הסבר מתוך הברית החדשה, וכל מי שלא מכיר, זה פסוק שלדעתי גם מי שקצת לא מכיר את הנצרות, מכיר את זה, פסוק של מתי 16, ישו שואל את התלמידים, מה אומרים האנשים עליי? כלומר, מי אני? ואז פטרוס, שעוד באותו רגע קוראים לו עדיין שמעון קיפה, אומר, אתה המשיח בין אלוהים חיים. זאת אומרת, ישו מזהה בו משיח, בין האלוהים. זאת אומרת, שהוא נולד
מהאלוהים עצמו, ואז יש אומר לו, לא בשר ודם גילה לך, אלא אבי שבשמיים, זאת אומרת, אלוהים מדבר מפיך, אתה בעצמך לא יכולת לדעת את זה, ואז אומר את משפט המפתח, שכל מי שלומד קצת נצרות שמע את המשפט הזה, אתה כיפה ועל הסלע הזה יבנה את קהילתי, את כנסייתי, ויתן לך את מפתחות מלכות השמיים, ומה שתאסור על הארץ יהיה אסור בשמיים, וכל מה שתתיר על הארץ יהיה מותר בשמיים. זאת אומרת, הוא נותן לפטרוס בעצם מעמד של בחורה, כי הוא אומר, אלוהים מדבר מפיך, זה אומר שאלוהים בוחר בך, אני נותן לך את הבחורה, כאן בגרסה של כנסיית 12 השליחים בכפר נחום, הוא פשוט אומר לו את זה, ואתם יודעים שהאומנות פלסטית מאוד אוהבת לתרגם דברים למונחים חזותיים, ואנחנו מכירים אין סוף תיאורים כמו כאן של פירוג'ינו, אומן רניסנס איטלקי, מתאר את סצנה שאנחנו מכירים אותה בשם טרדיציו קלאביס, העברת המפתחות בלטינית לפטרוס עצמו, ומאז בעצם פטרוס מחזיק במפתחות, הוא לא נתן לו שום דבר, הוא לא נתן לו שום חפץ, אבל ככה באומנות רואים את זה כבר מראשית הנצרות, ולא רק זה, הרי אנחנו יודעים שפטרוס מגיע לרומא והופך להיות שם הבישוף הראשון, זאת אומרת האפיפיור הראשון אם אתם רוצים, וכשאנחנו מסתכלים על דגל האפיפיור, דגל של ותיקן, שמופיע בכל מקום כאן מדלתות של אחת הקפלות בכנסיית הקבר, אנחנו נראה את שני המפתחות האלה שפטרוס הרגע קיבל בגרסתו של פירוג'ינו שקופית הקודמת. כלומר, כשאנחנו רואים את פטרוס בין 12 השליחים, ובמיוחד במעמד הבחורה, זה לגמרי ברור לנו, כן? זאת אומרת, זה המעמד שישו מעניק לו כשהם עוד ביחד. עכשיו, מי זה פאולוס? הזכרתי לכם שבין 12 השליחים פאולוס לא מופיע, ולא רק זה, גם בין 70 השליחים, וישו יש עוד מעגל גדול יותר של השליחים, גם שם הוא לא מופיע, ולא רק זה, פאולוס לא הכיר בכלל את ישו בחייו, זאת אומרת, אנחנו, גם אם אנחנו מחפשים את השם פאולוס, וליתר דיוק צריך לחפש לא את פאולוס, אלא שאול התרסי מעיר טרסוס שבאסיה הקטנה, אנחנו לא מוצאים אותו בארבעת ספרי הבשורה, זאת אומרת, אותם הסיפורים שמספרים על ישו ועל 12 השליחים, איפה אנחנו מוצאים אותו בפעם ראשונה? בספר מעשי השליחים. ספר מעשי השליחים זה ספר שמתחיל בעצם את סיפור השליחים, מה הם עושים אחרי שישו נצלב, מת, קם לתחייה, מסתובב 40 יום ואז עולה לשמיים, כלומר, כשישו כבר לא נמצא, פתאום אנחנו קוראים על שאול התרסי, והמקום הטוב למצוא אותו זה כנסיית סטפנוס הקדוש בבית ג'ימל, למה? כי מתואר שם הסיפור בעצם חייו, מותו ומציאת שרידי גופו של סטפנוס הקדוש, המרטיר הראשון, ואת הסיפור של הסקילה של סטפנוס מחוץ לשערי ירושלים, אנחנו קוראים בפרקים הראשונים של ספר מעשי השליחים, ואנחנו קוראים שם שאחד מהאנשים שהשתתף בעצם בהוצאתו להורג, היה איש שקוראים לו שאול התרסי, זאת אומרת אותו פאולוס לעתיד, שהוא היה בעצם אויב, הוא היה יהודי, יהודי לא מארץ ישראל, והוא הגיע לכאן, והוא רדף אחרי אותם היהודים שהלכו אחרי ישו, ואנחנו, כן, ואז הוא מבקש אישור מהכהן הגדול, כל זה כתוב בספר מעשי השליחים, מבקש אישור מהכהן הגדול בבית המקדש, ללכת לדמשק ולרדוף שם את הקהילה היהודית הנוצרית, ומקבל אישור, ואז הוא רוכב על הסוס לדמשק, ואז בשערי דמשק יש לו חיזיון, הוא נופל מן הסוס, הוא רואה אור חזק בשמיים, הוא שומע את קולו של ישו, שאומר לו, שאול, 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 למה תרדיפני? זאת אומרת, מה אתה רודף אחר, הוא נבהל, שואל מי אתה? ישו מציג את עצמו בחזיונו, ובעצם במילים הנפלאות של פרופסור אורה לימור, שכתבה חוברת שמבוא לנצרות בקורס בין יהודים לנוצרים, יש הגדרה נורא יפה. הגדרה של אורה לימור, מי יהודי רודף הנוצרים, הוא הופך להיות לנוצרי רודף היהודים. זאת אומרת, הוא מתהפך 180 מעלות, והוא הופך להיות נוצרי קנאי, שבעצם כל תפקידו זה עכשיו להביא כמה שיותר אנשים
נצרות, הוא מגיע לדמשק, הוא עובר תבילה, ואז הוא מתחיל לראות, ולא רק זה, העיניים שלו נפקחות, ואז הוא מתחיל להפיץ נצרות, וכאן זה דבר נורא חשוב, הוא בעצם זה שפונה לקהילות, לא רק הקהילות, קהילות היהודיות, אלא גם בכלל קהילות האנשים האחרים ברחבי אסיה הקטנה ויוון וטורקיה של היום, כן? ובעצם הוא דובר יוונית, זאת אומרת שפת האם שלו יוונית, למרות שהוא יהודי, והוא בעצם פונה אליהם בשפה היוונית, וכאן יש תיאור מאוד מפורצם של רפאל, שהוא בעצם מטיף לנצרות לפגנים באתונה. הוא גם זה שכותב אגרות, כן, אנחנו מכירים אותו ככותב האגרות, מתוך 21 האגרות של הברית החדשה, שהם הספרים הקדומים ביותר של הברית החדשה, 13, זאת אומרת שני שליש מכל האגרות מיוחסות לפאולוס, ותראו למי הוא כותב, הוא כותב אל הרומאים, זאת אומרת לתושבי רומא, אל הקורינטים, תושבי קורינטוס, ולפיליפים, תושבי, בעצם האימפריה הרומית דוברי יוונית, והוא גם מגיע לירושלים, כן, ובהתחלה כמובן השליחים נורא נורא נבהלים ממנו, כן, כי הם מכירים אותו היטב, והם יודעים שהוא רודף נוצרים ידוע, ואז הוא משכנע אותם שהוא איתם, שהוא עכשיו נוצרי, ויש לו ויכוח גדול עם פטרוס, פטרוס אומר, אנחנו לא אמורים בעצם לדבר אל הלא יהודים, אנחנו צריכים לשמור על המצוות, אנחנו צריכים, נצרות זה בעצם סוג, זה המשך ישיר של יהדות, והלא יהודים אין מה להכניס אותם פנימה, ובסופו של דבר, כן, הם נפרדים באיזשהו שלב, ואז יש מפגש, פטרוס ראשון עובר לרומא, פאולוס בא אחריו, ובעצם הם משלימים, ברומא, כן, זה, אתם רואים כאן כתוב, היק פאולוס בנית רומא, את פאקים פקית קום פטרו, פאולוס הגיע לרומא ועשה שלום עם פטרוס, ולאות השלום הם מתחבקים, יש גם פרשנות שאומרת, כשהם מתחבקים בעצם זה הפרידה שלהם לפני המוות, ולמה הפרידה שלהם לפני המוות? כי הם הוצאו ברומא להורג, שניהם פטרוס נצלב צלבה הפוכה, כי ככה הוא ביקש בשביל לא להצלב כמו ישו, ופאולוס בהיותו אזרח רומי, יש לו את הכבוד, מה שנקרא, להיהרג בדרך, לא הדרך הנבזית של הצליבה, שככה צולבים לא אזרחים רומים, אלא בדרך שככה מוצאים להורג אזרחים רומים, בעריפת ראש. והשאלה מתי זה קורה? וכאן יש הבדלי גרסאות, הגרסה שחוגגים היום בכנסייה הקתולית, שזה קורה היום ב-29 ביוני, חג בעצם מה שנקרא דיאס נטלי, יום הלידה מחדש של שני הקדושים, של פטרוס ופאולוס, לפי גרסה אחרת הם הוצאו להורג באותו יום רק בהפרש של שנה, יש גרסה אחרת שאומרת שגם ביום הזה הועברו השרידים שלהם מכנסייה אחת לכנסייה אחרת, זה לא כרגע חשוב, אבל ה-29 ליוני, תזכרו את החג הזה, הוא חג בעצם, חג מותם וחג הפיכתם לקדושים מיונים של פטרוס ופאולוס, ומאז אנחנו מכירים אותם, אנחנו רואים אותם הרבה באומנות, הם מופיעים הרבה פעמים ביחד, פטרוס מחזיק מפתחות, פאולוס מחזיק את החרב והספרים, האגרות שהוא כתב, ועכשיו השאלה שאני חוזרת על עצמי, אחרי שאנחנו מכירים איזה פטרוס ופאולוס, אז מה הם עושים ביחד עם 12 השליחים? זאת אומרת, מה פטרוס עושה הבנו, אבל מה פאולוס עושה בין 12 השליחים? וכאן יש לומר משהו שאני שכחתי מרוב המהירות שאני מדברת אתכם להגיד, ספר מעשה השליחים מתחיל בזה, לפני שהוא עובר לסיפור פטרוס ופאולוס, הוא מתחיל מזה שיהודה ישקריות מתאבד, כן, הוא מתחרט על מה שהוא עשה, הוא מחזיר את 30 שקלי הכסף, ואז הוא תולה את עצמו, מה שאומר שנשארים רק 11 השליחים, אבל אז מיד אחרי זה, עוד בפרק הראשון של מעשה השליחים, בוחרים שליח נוסף, מתי קוראים לו, לא מתי אוונגליסט, אלא מתי אחר, ובעצם משלימים את המספר 12, זאת אומרת, פאולוס הוא לא אחד מ-12, או אפילו לא אחד מה-13,
הוא עוד אחד נוסף. אז מה עושים כאן בעצם כששמים אותו בשורה של 12 השליחים? וכפי שאני אמרתי, זה לא טעות חד פעמית, אני אראה לכם עכשיו מספר דוגמאות. כנסיית 12 השליחים בכפר נחום, שהזכרתי כבר את ציורי הקיר שלה, יש לה שם מעל דלתות הכניסה איתורים שהם מוחלפים בינתיים, אבל זה מה שהיה שם, תיאור של 12 השליחים, הנה זה מקרוב, זה מה שהיה שקופית הפתיחה, ואתם רואים 12 השליחים עם פטרוס ופאולו שמחזיקים את דגם הכנסייה. כשאנחנו נכנסים פנימה, אנחנו נראה תיאור מאוד מאוד מפורסם, מאוד יפה של יום הדין האחרון, המשפט האחרון באחרית הימים, ויש כאן למעלה שורה ישו עם 12 השליחים, וכשאנחנו מסתכלים היטב, אנחנו רואים שגם פה פטרוס ופאולוס הם בעמדות מפתח, מה שנקרא, הם הראשונים שעומדים ליד ישו. תיאור של מות מריה, שהיה בכפר נחום עכשיו, זה כבר הוחלף, אתם רואים מות מריה עם פטרוס ופאולוס בין 12 השליחים. אנחנו יוצאים גם לדוגמאות מחוץ לארץ, סיפור של תומס הספקן. תומס הספקן, זה תומס שלא מאמין שישו קם לתחייה, ישו עוד לא הספיק לעלות לשמיים. שתי הדמויות האלה, ממש כתוב להם כאן, פאולוס ופטרוס. זאת אומרת, ותספרו אותם, הם 12. זאת אומרת, זה, בוא נגיד, זו טעות, ואני לוקחת את המילה הזו עכשיו במרכאות, שחוזרת על עצמה. זאת אומרת, כשזה חוזר על עצמו יותר מדי, זה מפסיק להיות טעות, והופך להיות לאיזושהי אמירה. או כתב יד רבולה, סורי, מסוף המאה השישי, עליית ישו לשמיים מהר הזיתים, זוכרים? הר הזיתים, פטרוס ופאולוס. פאולוס, עוד רודף נוצרים בתקופה הזו, שום עלייה לשמיים, שום הר הזיתים, הוא לא היה שם, הוא היה בצד השני, בהר הבית. כן? או תיאור ש... רצינו אולי לעשות את ההרצאה הזו בחג פנטקוסט, כן? שזה גם מאוד מאוד מתאים, תיאור בכנסיית אליהו, כנסיית ההשתנות האורתודוקסית בכפר, בהר תבור, אנחנו רואים 12 השליחים במעמד של פנטקוסט, ירידת רוח הקודש על השליחים, שאנחנו קוראים גם בסוף הברית, שבשל ארבעת האבנגליונים, וגם בהתחלה של מעשי השליחים, עם פטרוס ופאולוס, זאת אומרת, מה אני רוצה לומר? שיש כאן זה, אם בתיאור של 12 השליחים, ללא סיפור נרטיבי, אנחנו עוד איכשהו בחוסר נחת, אבל יכולנו להתמודד עם זה, כאן יש לנו דימוי, שהוא סותר באופן חד משמעי את כתבי הברית החדשה. זאת אומרת, אנחנו קוראים את האבנגליונים, אנחנו קוראים את מעשי השליחים, אנחנו עוצרים את עצמנו ואומרים, רגע, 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 משהו כאן לא מסתדר. פאולוס לא רק שלא היה בחדר הסעודה האחרונה בין 12 השליחים, אלא הוא היה בצד, בוא נגיד, של הרודפים של הנוצרים. השליחים הכירו אותו ופחדו ממנו. מה קרה כאן שפאולוס נכנס בתיאור של הפנטקוסט פנימה? האם זו טעות חד פעמית, וכמובן, אתם מבינים כבר מהדוגמאות שהבאתי, ואני עוד אביא לכם, שזה משהו שחוזר על עצמו פעם אחר פעם אחר פעם, כאן בגרסה יוונית אורתודוקסית של מחצית הראשונה של מאה ה-11, הוסיוס לוקאס, כאן עוד יותר מוקדם, ברוונה, כן, יש בבפטיסטריום האריאני ברוונה, בית התבילה, איפה שנתבלו אנשים לנצרות, שורה של 12 השליחים, שסוגרים את התהלוכה הזו משני הכיוונים, הם פטרוס ופאולוס, ותשימו לב מה יש להם ביד, כי מה שיש להם ביד בעצם מתחיל לתת לנו הבנה, למה הם מופיעים כאן ביחד. פטרוס עומד עם המפתח, פאולוס עומד עם איזשהו סוג של מגילה. כן, מה אנחנו רואים כאן? זה בעצם קיצור של נוסחה שאנחנו מכירים אותה, כבר בקטקומבות ברומא, זאת אומרת בציורים הקדומים ביותר שמופיעים בנצרות,
בראשית המאה הרביעית, שימו לב, פטרוס ופאולוס, יש להם כבר טיפוס, שאנחנו מכירים אותו, את הנוסחה הזו של תיאורי הפיזיונומיה, ישו עדיין בטיפוס שאנחנו לא מכירים, הטיפוס הצעיר שאחר כך נעלם מהאיקונוגרפיה המקובלת, אבל תראו מה הוא נותן, הוא נותן משהו כאן לפטרוס, ופאולוס מחזיק משהו אחר ביד, אנחנו בעצם, זה גרסה טיפה יותר מאוחרת, אבל זה מראה את אותה נוסחה, אנחנו רואים את הנוסחה של העברת המפתחות, טרדיציו קלאביס, שהכרנו כבר, והעברת החוק, טרדיציו לגיס, זאת אומרת, ישו מוסר לפטרוס ופאולוס, את בעצם את שני החלקים של הנהגת הכנסייה, הוא עושה את זה דרך העברת המפתחות, כן, באמירה של מתי 16, ודרך העברת החוק, המילה הכתובה, פאולוס כבעצם מייסד הדת הנוצרית, כן? יש לומר שכשפאולוס כותב את האגרות, כשפאולוס כותב את האגרות, הוא בעצם, אלה הם הכתבים הראשונים. מתנצלת. הבת שלי חזרה מהבית ספר מוקדם מדי. סליחה. איפה אנחנו היינו? בעברת המפתחות, בעברת החוק. זה מה שנקרא האם העובדת. כן, מהבית. כן, מצטערת. זאת אומרת, שני החלקים שהכנסייה בעצם נוסדת, ולמה אני מתכוונת? בשביל להבין את המסורת של עברת המפתחות ועברת החוק, אנחנו צריכים בעצם להוסיף עוד מרכיב אחד לשרשרת, וגם הוא נמצא ברומא. שמתם לב, אנחנו עברנו בעצם את משקל כובד ההסבר, אני עברתי לרומא. מה אנחנו רואים? כנסיית סנטה פודנציאנה ברומא, כנסייה מאוד מעניינת, מאוד חשובה. יש שם פסיפס מעל לאזור המזבח. מתואר כאן ישו, יושב על כיסא מלכות, בנוכחות 12 השליחים. הפסיס הוא עגול, אז אנחנו לא רואים את השליחים שמאחורי קשת המאוחרת יותר, אבל אם אנחנו סופרים אותם הם 12, ותראו את הדמויות האלה, יש כאן שתי דמויות, שיושבות הכי קרוב אל ישו, ובעצם מה שיש שם זה שתי נשים, שעומדות ומחזיקות זירים מעל הראשים של פטרוס ופאולוס, בשביל להבין מי הן, ולא כתוב שום דבר, בשביל להבין מי הן אנחנו צריכים ללכת לכנסייה אחרת ברומא, כנסיית סנטה סבינה ברומא, ואתם רואים כאן שיריות של הפסיפס מראשית המאה החמישית, שאנחנו מתקרבים לשם, אנחנו רואים שתי דמויות, ומתחת לדמות השמאלית כתוב, אקלזיה אקס סירקומציזיונה, אמור להזכיר לכם מה שאקלזיה זה כנסייה, סירקומציזיונה זה סירקומציזן, זאת אומרת, הכנסייה מן הנימולים, זאת אומרת, מי שעבר ברית מילה, שבעולם הרומי של 150, יש רק דבר אחד, רק עם אחד שזה יכול להתאים לו, אלה הם היהודים כמובן, ובצד ימין, מתחת לגברת מצד ימין, כתוב אקלזיה אקס גנטיבוס, מהמילה ג'נס, גנס, העמים, הכנסייה מן העמים, שהכוונה היא כמובן, שוב פעם, בהקשר של רומא, מן הפגנים, עכשיו, זה מה שנשאר מהפסיפס היום, אבל אנחנו יודעים שבמקור, כן, היו מעל שתי הדמויות האלה, דמויות נוספות. הדמות בצד שמאל, האקלזיה, אקס סירקומציזיונה, מעליה עמדה הדמות של פטרוס, ודמות מצד ימין, זה אקלזיה, אקלזיה מן העמים, שנייה אחת, עומדת בעצם הדמות של פאולוס. אטיצ'ק, מי הלך? זה תמציסי צ'לווי. הפיינצ'ליין, אוקיי. זאת אומרת, יש לנו כאן הופעה נורא מעניינת, היא הופעה בעצם חד פעמית, שמראה לנו בעצם הדמויות של פטרוס ופאולוס קשורות בעצם לשני החלקים של הנוצרים בתוך הקהילה הנוצרית הקדומה, של מאה הרביעית והחמישית.
יש לנו בעצם כאן תיאור של החלק מן היהודים, ומי אחראי על הנוצרים שבאים מן היהודים, פטרוס, ויש לנו את פאולוס שאחראי על הנוצרים מן הגויים. כן, זאת אומרת, יש לנו שני חלקים של הכנסייה שהם עושים כנסייה אחת. וכמובן שהאמירה הזו מבוססת גם על הברית החדשה, פאולוס באיגרת שהוא שולח לנוצרים ברומא, אל הרומאים, הוא כותב, אני שליח הגויים. כן, והתיאולוגיה הנוצרית משלימה שאם פאולוס הוא שליח אל הגויים, אז פטרוס הוא שליח אל היהודים. ולא רק זה, הם מופיעים בעצם כזוג, באומנות הרומית הם מופיעים כל הזמן, הם חוזרים על עצמם ובעצם הם מתארים, כאן כתוב, זה שם של אפיפיור של רומא, ואנחנו רואים שכתוב כאן פלפס דיי, שהם עם האלוהים, והם בעצם עושים את ה... באופן סמלי מסמלים את השלמות של הכנסייה. כן. מה אנחנו רואים הלאה? כן. וכאן כמובן צריך לזכור את גם את הקרדו, את האני מאמין הנוצרי הקדום. כן? קרדו, אני מאמין, in unam sanctam catholicam et apostolicam ecclesiam, אני מאמין בכנסייה האחת הקדושה הקתולית והאפוסטולית של השליחים, זאת אומרת, הם אלה שיוצרים את הכנסייה היחידה, הם כזוג שמתוארים כזוג סביב דמותו של ישו, הם בעצם מתארים לנו את שלימות הקהילה הנוצרית הראשונה, שבאה ממקור היהודי ומהמקור הפגני. ולא רק זה, הם מופיעים הרבה פעמים באומנות הרומית, ואני מדברת עכשיו על אומנות הרומית כזוג, כזוג שבעצם מתאר את היסוד של הכנסייה, והם מתוארים, הנוסחה הזו נקראת קונקורדיה אפוסטולורום, קונקורדיה זה אומר בעלת לב משותף, שיש להם לב משותף, כן? וכמובן שהנוסחה הזו, כמו הרבה דברים בתרבות הנוצרית הרומית, מבוססת על נוסחה פגנית רומית, כמו כאן על אחד המטבעות, קונקורדיה אוגוסטורום, כשיש לנו בעצם שילוב של שני אוגוסטי, של שני שליטים, מרקוס אורליוס ולוקוס ורוס במקרה הזה, שהם ביחד יוצרים בעצם דימוי של שלטון יחיד, זאת אומרת, האימפריה מנוהלת על ידי שני חלקים, שני כו-אוגוסטים, וגם הכנסייה הנוצרית בעצם מנוהלת על ידי שני כו-אפוסטולים. מבינים את המקבילה הזו? זאת אומרת, לוקחים נוסחה רומית פגנית, מעבירים אותה איזשהו ניצור, והופכים את פטרוס ופאולוס בעצם, מכיוון שהם הוצאו להורג ברומא, ומכיוון שהם בעצם מציגים את שני חלקי הכנסייה הנוצרית הקדומה, הם אלה ש... מתארים בעצם את שלימות הכנסייה הנוצרית. אוקיי. ואחר כך הנוסחה הזו היא כל כך נפוצה ומפורסמת, שאנחנו מוצאים אותה המון באומנות הקתולית, אני הבאתי לכם רק שלוש דוגמאות, כולל זו שראינו, הדוגמה שנבחרה לייצג את השקופית של ההרצאה מפירו, כן? דוגמה דווקא נחמדה, כי היא מראה לנו בעצם שאתם רואים שהמלאך שם אליהם כתרים על הראש, וזה בעצם אילוסטרציה טובה לשם תואר שהם נקראים בלטינית, הם נקראים פרינקיפס אפוסטולורום, זאת אומרת הנסיכים, נסיכי השליחים, ומכתירים אותם בכתר מלכותי. הדבר המפתיע, כן, כאן אני צריכה לנשום, לקחת את הלירה, ילדה הפסיקה להציק לי מאחור, אני מאוד מצטערת. זה מה שקורה כשיש חוסר תיאום עם אבא, כן, זה קורה, הם לא תמיד רגישים לעניינים, אוקיי. זה שהבנו שפטרוס ופאולוס יש מעמד מיוחד בשביל רומא, ורומא שווה אומנות קתולית, הבנו. מה שלא ברור לנו זה... לי, לצורך העניין, כשאני הכנתי את ההרצאה, זה המעמד המאוד גבוה של שני השליחים, פטרוס ופאולוס, גם בעולם האורתודוקסי, היווני, דובר היוונית, עם בירה בקונסטנטינופול, הם לא מקבלים את המרות של האפיפיור, רומא לא קיימת עבורם כבעצם מקור לסמכות, ואנחנו רואים פעם אחר פעם, גם תיאור של פטרוס ופאולוס ביחד, וגם פטרוס ופאולוס מקבלים חג מיוחד,
שחגים אותה גם בכנסייה האורתודוקסית, וגם יש להם שם תואר מיוחד, הם נקראים פרוטוקוריפאיוי, שבאנגלית מתרגמים את זה משהו כמו chief, heads, leaders, וצריך בעצם, כן, ברוסית יש תרגום הרבה יותר טוב, הוא הרבה יותר מדויק, מי שקורא רוסית, זאת אומרת, הראשונים והעליונים בין השליחים. זאת אומרת, מה אנחנו רואים? שבעצם השם תואר ששני השליחים האלה ביחד מקבלים, הם בעצם ממשיכים את התפקיד העליון והבכיר בין 12 השליחים, כשבעצם פטרוס עומד בראש, פטרוס ופאולוס עומדים בראש של ה-12. יתרה מזו, ואנחנו מתחילים כבר להתקרב אל הסוף, זוכרים את הפסיפס הזה ממונריאלי? אמרתי לכם שכשהם נפגשים בעצם הם משלימים, והנוסחה הזו שנוצרה סביב הסיפור שלום בית בעצם בין פטרוס ופאולוס, הופכת להיות למשהו אחר. זאת אומרת, כאן הנוסחה הזו במאה ה-12, משתמשים בה שוב פעם, בנסיבות מאוד מאוד מסוימות, במאה ה-15, אנחנו מדברים על אומן מקריטים, אומן מה שנקרא איטלו-ביזנטי, שמייצר איקונה מיוחדת, עגולה, לכבוד בעצם ועידה, שנקראת ועידת פרארה פירנצה, שמתכנסת ב-1438-39, במחצית המאה ה-15, לפיוס, ניסיון הפיוס בין הכנסייה היוונית האורתודוקסית וקתולית עם בירתה ברומא. למה זה קורה? 1438, תחשבו מה התאריך המתקרב ובא, כמובן 1453, זאת אומרת נפילת קונסטנטינופול. קונסטנטינופול מאוימת על ידי האימפריה העות'מאנית, ויש ניסיון פיוס שהכנסייה היוונית יוזמת, בעצם על מנת להציל את קונסטנטינופול מהנפילה. הכנסייה הקתולית מציעה להם פחות או יותר במילים של חנה בנדיקובסקי, אני נורא אוהבת איך שהגדירה את זה, שהכנסייה הקתולית תאמץ את הכנסייה האורתודוקסית, הכנסייה האורתודוקסית תוותר על כל מה שאורתודוקסי ותהפוך לקתולית, ואז אנחנו נתאחד. כן, כמובן שהכנסייה האורתודוקסית מסרבת, הם לא רוצים להפוך להיות קתולים, ניסיון הפיוס הזה לא הצליח, וקונסטנטינופול כמובן נופלת ב-1453, אבל הנוסחה הזו, תסתכלו, של פטרוס ופאולוס, בעצם המשמעות שלה זה סמל לשלום האוקומני, לשלום הכלל נוצרי של פיוס בין חלקים השונים של הכנסייה, וזה הנוסח שאנחנו פוגשים אותו המון, בכנסיות האורתודוקסיות. יש גם נוסח נוסף שגם הוא נוצר לכבוד הוועידת פרארה פירנצה, שפטרוס ופאולוס לא מתחבקים אלא מחזיקים כנסייה, כנסייה כממש כבית מקדש, כאיזושהי פרוטו אקלזיה, משהו כזה, וישו בעצם עושה איזשהו כן, שלום בית ביניהם, וזה בעצם הנוסחה שאנחנו מוצאים אותה גם בכפר נחום, כן, ואנחנו נמצא אותה המון, אבל יש לנו נוסחה נוספת, והנוסחה הזו בעצם לוקחת את הנוסחה של פיוס בין שני פלגי הכנסייה, ושמה את הלב של שני השליחים שמחזיקים בכנסייה, פטרוס ופאולוס, יחד עם השליחים האחרים, כן? ובשביל להבין את זה, אני מביאה לכם דוגמה אחרונה, ואנחנו עוד בעת מסיימים, וזה האיקונה הזו, התיאור הזה שמופיע גם הוא לקראת סוף האימפריה הביזנטית, זה בעצם תיאור החג, החג שאנחנו חוגגים בחג 12 הקדושים, ואני תכף אומרת לכם מתי אנחנו חוגגים, כן, חג הסינקסיס, או אפשר לתרגם את זה כאסיפה, אסיפה של 12 הקדושים, זה חג שנחוג לכבוד 12 הקדושים, כשאנחנו בחג שקיים מאז ראשית הנצרות, יש שירי הלל ותפילות של החג הזה, אנחנו קוראים את השמות של השליחים, יש שם שמות של 12 השליחים, פאולוס לא מופיע ביניהם, זאת אומרת, בחג עצמו פאולוס לא מופיע, אבל כשאנחנו מסתכלים על איקונה שמתארת, התמונה שמתארת את חג סינקסיס, אנחנו נמצא את פאולוס בפנים. ואז השאלה שנשאלת כמובן שוב פעם, למה? זו אותה השאלה שאני שואלת אותה כל פעם מחדש. יש כמה הסברים.
א', אנחנו יודעים שפאולוס הגיע לירושלים ונפגש עם השליחים. יכול להיות שהסינקסיס, העניין של להתכנס ביחד, הוא באיזשהו אופן מתאר את המפגש בין פאולוס לבין השליחים בירושלים. אבל לא רק זה, תחשבו, אנחנו בעולם היווני-אורתודוקסי. מי היה פאולוס? פאולוס היה זה שבעצם הפנה את הנצרות, את היהדות, את הדת היהודית בלבוש הנוצרי אל הגויים דוברי היוונית. זאת אומרת, בשביל הכנסייה היוונית, פאולוס הוא הרבה, דמות של פאולוס ההיסטורית, הוא הרבה יותר חשובה מכל השליחים האחרים. זאת אומרת, הוא אותו היהודי ההליניסטי שבעצם הכניס את העולם ההליניסטי הפגני אל תוך עולם היהדות, שהוא ביטל בעצם את המצוות וכל המגבלות של העולם היהודי. והדבר הנוסף, כשאנחנו עושים, מנסים לעשות רשימה של כל 12 השליחים, כן? רשימה של כל 12 השליחים, אנחנו מגיעים מהר מאוד שיש לנו בעיה. קשה מאוד ליצור רשימה קוהרנטית של כל 12 השליחים. ואז מה שהנצרות עושה, ותראו, האומנות הנוצרית כאן יש לה אמירה יותר חזקה בעצם מהתיאולוגיה הנוצרית, הם מוציאים איזשהו שליח שאף אחד ממילא לא זוכר איך קוראים לו, ומכניסים את השליח שהוא עמוד התווך של הכנסייה יחד עם פטרוס, ואז בעצם האומנות משלבת בין כל שלושת הנוסחאות האלה, ויש לנו בעצם תיאור של פטרוס ופאולוס, שאת החג שלו אנחנו חוגגים היום, כן, ובגרסה האורתודוקסית בעוד 13 יום, פטרוס ופאולוס, ביום למחרת יש חג הסינקסיס, חג בעצם 12 הקדושים, שהוא לא כולל עם פאולוס, אבל הם מתחברים ביחד. בעצם כשאנחנו קוראים את שירי הלל של סינקסיס, אנחנו רואים שמזכירים שם 13 שליחים, 12 שליחים פלוס פאולוס. השאלה היא, אז למה לא בעצם להחליף את אחד להחליף, הבנו למה לא. למה לא להוסיף את פאולוס? למה לא לעשות חג 13 השליחים? כמובן, אם הייתם יכולים לענות לי, הייתם אומרים, אבל יש 12 שבטים, זאת אומרת, אי אפשר, הרי נצרות ממשיכה את היהדות, אנחנו לא הופכים ל-13 שבטים פתאום, שומרים את המספר 12, כי זה מספר טיפולוגי, אבל מחליפים את אחד מ-12 הקדושים בדמותו של פאולוס, ובעצם כל כנסייה שאתם תלכו, וכמעט בכל מקום, נדיר לראות ההפך, זה הדבר המדהים. כשאנחנו נראה 12, אנחנו נראה 12 שביניהם פטרוס ופאולוס. וכשאנחנו רואים תיאור של הפנטקוס, שרוח הקודש יורדת על הקדושים, וחג הפנטקוס זה חג יסוד הכנסייה, אנחנו לא יכולים לדבר על יסוד הכנסייה, בלי שני בעצם הבסיסים שעליהם הכנסייה עומדת, שהם פטרוס ופאולוס. גם בכנסייה הקתולית, וגם בכנסייה היוונית האורתודוקסית. תודה רבה. וואו. תודה רבה לך, אנסטסיה, זה באמת... וסליחה על ההפרעה, סליחה, אני ממש... לא, היינו מרותקים, לא הפריע. אבל באמת זה מאוד מאוד מפתיע מה שאת אומרת, כן, שבמבט אל ייצוגים של 12 השליחים, לא יודעת כמה מאיתנו שמו לב באמת לעובדות המעניינות הללו ולמקומו של פאולוס. עכשיו, יש פה כל כך הרבה שאלות, וזמננו כל כך קצר, אני אין ברירה, אני אנסה לשאול אותך שתי שאלות. אני רק אגיד, אני מאוד מציעה מי שרוצה לכתוב בפייסבוק. אני ברגע זה רצה, כפי שאתם מבינים, אבל בערב אני חוזרת לפייסבוק, ואני אענה בשמחה לכל שאלה שתופיע שם, באתר של... מצוין. כן, של יד בן צבי. בדף הפייסבוק שלנו, של יד יצחק בן צבי, אתם מוזמנים להשאיר שם שאלות. בואו ננסה בכל זאת איזו שאלה אחת או שתיים. פטרוס ביפו מקבל בעצם, כן, את ההבנה שאפשר וצריך לפנות גם לגויים, לנוכרים, ללא יהודים. למה בעצם עדיין ההבחנה כל כך חדה ביניהם, אם גם פטרוס הבין שהדרך פתוחה לצאת אל הגויים עם הבשורה? זה לחלוטין נכון, ולכן בסופו של דבר הוא מסכים. אבל כשהם דנים בירושלים, הוא עדיין, לכן הוא רואה את החיזיון, כי הוא בעצם חושב שלא צריך לעשות את זה. זאת אומרת, ישו נגלה אליו ואומר לו, אתה לא צודק, אתה צריך לפתוח, וקורנליוס וכל הסיפור הזה, והבהמות לא קשירות, כי הוא מאוד נגד, הוא בעצם נשמע,
הדבר מאוד מעניין, תשמעו, כשאנחנו מסתכלים על זה באופן היסטורי, הרי פטרוס ושני מסר השליחים, הם התלמידים של ישו, שהולכים אחריו, דבוקים אליו, זאת אומרת, כל הזמן איתו, 3 שנים, 4 שנים, ולא מתנתקים ממנו, הם יודעים מה ישו בעצם רוצה. פאולוס הוא בן אדם זר, הוא בחיים לא פגש את ישו, הוא ראה חיזיון, בסדר, אבל הוא לא שמע אותו מדבר, הוא לא שמע אותו מלמד, הוא בא, ובעצם הרבה פעמים אנחנו נראה, הנצרות שלנו היום, כפי שאנחנו מכירים אותה, היא נצרות פאוליאנית. בא איזשהו יהודי, דובר יווני, עם תפיסות של העולם הפגני בעצם, ופותח את העולם היהודי למושגים ולתפיסות שהם זרים לגמרי לעולם היהודי. וזה קורה מכיוון שהוא לא הכיר את ישו. הנצרות אומרת בעצם, וטוב כך שהוא עשה, אנחנו מהצד היהודי, אנחנו בספק, כי אולי אם לא פאולוס, בעצם נצרות הייתה נשארת כבעצם אחת הכתות בעולם היהודי, בכלל לא היה מתנתק מיהדות. פאולוס הוא זה שניתק את נצרות מיהדות. וזה קורה מכיוון שהוא לא הכיר את ישו ואת תורתו. ותודה רבה, ושאלה נוספת, אחרונה לצערי הרב, לגבי האומנות הנוצרית, כן, שהיא בעצם כלי לחינוך, אבל האם האומנים יצרו לפי הבנתם, או שהם ממש קיבלו נוסחאות, תכתיבים, נוסחאות? כמו היום, הצוצוניס, כן, המשפחות שעושו, האומנים שעושים גם היום בהר תבור, הם לא, אין שום דבר לבד. זאת אומרת, הם יושבים עם האב המנזר, או עם מישהו מעליו, עם בישוף, הם עוברים על הרשימות, הם נותנים להם נוסחאות שאפשר לעשות, ומקסימום בוחרים איפה שמים כל דבר. אין דבר כזה, זאת אומרת, האומנות המגויסת, מה שנקרא, באומנות, זאת אומרת, מבחינת המסר, מבחינת הצורה, מבחינת האמירה, אין בכלל חופש לאומן. החופש לאומן זה קצת לעשות ראש טיפה ימינה או טיפה שמאלה, יותר ארוך, יותר קצר, אולי להוסיף יותר גוונים כאלה או אחרים, אבל מבחינת הנוסחאות, ואני התחלתי מזה, אומנות נוצרית היא אומנות נוסחאות. אתם לומדים נוסחאות, אתם יודעים להכיר, וגם האומנים, כשהם עושים אומנות, הם צריכים ללכת לפי נוסחאות. לא, זאת אומרת, יש כמובן שינויים לאורך הזמן, יש דברים חדשים, יש השפעות, אבל בסך הכל, עד התקופה, בעצם תקופת הרנסנס, אנחנו לא מכירים אומנות לשם אומנות, אומנות לשם יופי, או לכל מיני צרכים אסתטיים כאלה או אחרים. זאת אומרת, תחשבו על, אני תמיד משווה את זה לאומנות הפרסומות. אומנות נוצרית היא אומנות הפרסומת על תחנת האוטובוס. הם רוצים שאתם תקנו את מה שהם מוכרים. הם מוכרים אמונה מסוימת, ודעה מסוימת. הם רוצים שאתם תאמינו בזה. והדרך שלהם זה פשוט מה שנקרא שיווק אגרסיבי, זה בדיוק זה. יפה, אבל מאוד מכוון. תודה רבה לך, אנסטסיה קשמן, זה היה דוקטור אנסטסיה קשמן, זו הייתה הרצאה מאירת עיניים, תודה רבה לך בשמי, בשם למעלה מ-90 הצופים בדף הפייסבוק, וכאן בזום למעלה מ-350 איש שצפו בנו. לא, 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 וסליחה על ההפרעות. עוד פעם מתנצל. תודה רבה לך. תודה רבה לכם שהצטרפתם אלינו. מחר בשעה 11 נפגוש את דוקטור אביעד מורנו, ובשעה 4 נפתח בשמחה את כנס ימי ירושלים החמישי, נשמח לראות את כולכם איתנו שוב. תודה רבה לך, אנסטסיה. תודה רבה, תודה. להתראות לכולם. ביי ביי.